היום אנחנו עולים כיתה, לוקחים מנות פשוטות ועושים להם בית ספר, כלומר שדרוג, כך שיראו יותר מקצועיות ומפונפנות. עוד רגע אני מכינה לכם, עוגת הדרים אישית, מוס אקסטרה קראנץ' והפתעת שוקולד דורסת. אני מציעה שנתחיל. היום עולים כיתה, ויחד עם זה משתכללים גם בכלים. אז אני צריכה מעמד לסק זילוף, מרית ורודה קטנה, שתתאים לי לשאת, וגם כחולה גדולה, מטרפת נירוסת עם בועה. ראיתם כזו פעם? מעולה במטבח. מסננת קטנה לטאץ' סופי של קקאו, קלף לבן, צנתר חלק לעוגת השוקולד שלי, וצנתר למיני כוכב קראנץ', שנעשה איתו פטנט מדליק. עולים כיתה, קדימה מתחילים. עוגת ההדרים הזו אני אוהבת במיוחד כמו שהיא, או בוורסיה עם המילוי, כמו שנעשה יחד הפעם. אפשר להכין אותה בתבנית אינגליש רגילה, והכי נחמד להכין אותה במנות קטנות ולהקפיא, כך שתמיד יש משהו טעים קטן בבית. אני מתחילה עם המלית, עם החלק הפנימי, שזו בעצם ההפתעה, זו מלית פירות יער. אני שמה קורנפלור, בתוך מים קרים, ונותנת להם להינמס מעט על האש, פירות יער וסוכר. עוד רגע, הסוכר יימס, פירות היער התחממו. הנה, זה קורה על אש גדולה ממש ברגע. עכשיו אני מחברת את המי הקורנפלור לתוך זה, נותנת רתיחה קלה, הקורנפלור ייצב לי את המסה כשהיא תתקרר, ו... תכף זה עובר לתחינה בבלנדר מוט. כדי לקבל מסה חלקה, אני משתמשת בבלנדר מוט עם עוצמה חזקה במיוחד. זה לקח לי ממש דקה, טעים במיוחד. עכשיו אנחנו ממשיכים לעוגת התפוז. עוגת התפוז זו עוגה שבעצם עשויה קצת כמו טורט. זה חיבור של חלבונים מוקצפים, מסה שומנית ויבשים. שלושה חלבונים, רבע כוס סוכר, אבל את הכוס סוכר אני תוך כדי הקצפה, ברגע שיהיו בועות קטנות אני אתחיל להוסיף את הסוכר. אני מתחילה. את הקצף שלי הקצפתי, לא לקצף חזק 100%, משהו כמו 90%, כי כשאני אקפל אותו, אני ארצה שיהיה לי רך לקיפול. באותו המיקסר, אני רק מחליפה, במקום הקצפה עוברת לגיטרה, ולעבודה. חמאה, סוכר. אני מתחילה טיפונת. להקציף, אבל המסה הזאת היא לא אוהבת שמקציפים אותה יותר מדי. החמאה צריכה להיות אגב בטמפרטורת החדר. אוקיי, עכשיו יש לי תפוז שחתכתי וטחנתי במעבד מזון, ממש עם הקליפה, עם הגרעינים, הכל הכל בפנים. אז יש לי את המסה השומנית, יש לי את החלבונים, ומה שנותר זה כרגע בעצם את היבשים. יש לי פה שקט טחון, קמח תפוח אדמה ואבקת אפייה. פשוט מערבבים אותם ביחד כדי שכשאני אחבר אותם אל המסה, לא יהיו חלקים שיהיה רק שקד או רק קמח.
פשוט ככה. שקד טחון זה משהו שקונים בחנויות תבלינים או בסופר. יש שקד טחון טבעי ויש מולבן. אפשר להשתמש בשניהם מה שאוהבים. זהו, מה עכשיו? מקפלים. אל תוך קצף החלבונים אני בעצם שופכת מסה שומנית ויבשים. עושה את זה כמה פעמים עד שהכל נטמע. בעיקרון העוגה הזאת יכולה עכשיו להיכנס לתוך תבנית אינגליש או לתוך התבניות החמודות שאני משתמשת בהן היום, אבל בא לי להכין גם איזה קישוטו נחמד, אז זה משהו שאני יכולה להכין בכמה דקות, או אגב להכין אותו מראש. מה שאני צריכה לצורך הקישוט זה בעצם תפוזים סינים קטנים. להרבה מאיתנו יש את העץ הזה והם לא יודעים מה לעשות איתו, אז זה הזמן להבין מה עושים עם התפוזונים האלה. חותכים אותם ממש ממש דק, ככה. מרתיחים מים עם סוכר על האש. את התפוזים הפרוסים לתוך מי הסוכר. מי הסוכר גם מוציאים את המרירות, מי שפוחד ממרירות בתפוז, ומשם הם יעברו למסננת. כאן כבר יש לי תפוזים שהכנתי מראש, הם הפכו להיות שקופים ויפים, ועכשיו אנחנו נמזוג את המסה לתבנית. תבניות אינגליש קייק קטנות וחמודות. עכשיו זה הזמן לזלף. יש לי את הפטנט הזה פה, אתם יכולים להשתמש גם בכל מד ליטר ולשים את שק הזילוף שלכם, ככה שהוא בעצם יתפוס לכם את המסה ולא תצטרכו פה עוד יד. רגע לפני שאני מוזגת את המסה לתבנית, אני שמה את התפוזונים החמודים שהכנתי, משהו כמו 3 יחידות. בכל תבנית כזאת קטנה. זה יהיה בעצם הקישוט שלי כשאני אהפוך את העוגה לראות התפוזים החמודים האלה. את כל המתכונים תוכלו למצוא בעמוד הפייסבוק של ערוץ האוכל. ואם יש לכם מתכונים שווים במיוחד, שלחו אותם אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת? ככה בודקים קצפת, ככה מכינים קצפת. מיקס ארט, מיקסר מקצועי למטבח. מתנת, השמרים הטריים של שמרית. סוד האפייה של המומחים. להשיג במקרר. לאפות כמו קונדיטור, להנות כמו ילד. השחר העולה, ליל הקולסטרול. מתנת, התחנות הגדולות של ארץ ישראל חיפה. כשאיכות ואסתטיקה שלובות זו בזו. ועכשיו, אחרי שסיימתי להניח את הקישוט שלי, זה הזמן למזוג את המסה. פס אחד מהמסה התפוזית, לריפוד כל התבנית. ועכשיו, פירות היער. פה אני חותכת ממש קטן את שק הזילוף, שמה פס עדין ודק. וסוגרת שוב עם פס תפוז. מה שמאוד חשוב זה לא למלא את התבניות יותר משני שליש, כי המסה הזו מאוד מתנפחת בגלל החלבון, בגלל העבודה שלנו עם הקיפול. 160 מעלות, 20 דקות, 25 דקות תנור. העוגות מוכנות, יצאו מהתנור, אבל לא שחררתי אותם. צריך לתת להם את הזמן שלהם להתקרר. תנו להם לפחות חצי שעה, אחרת לא תוכלו לשלוף אותם. קצת מנענעים את הסיליקון, ואז הן יוצאות. בואו נראה. כל אחת זו הפתעה. לא יודעים כמה רואים את התפוז. אופה, הנה אחת יותר כזאת, היא תפוזית. עכשיו, כמו שאמרתי, כל הקטע זה להקפיא את העוגות, וכשבא לכם ביס, תמיד יש לכם ביס טעים שאתם אפיתם. זהו, העוגות מוכנות. גם האורחים שלכם יגידו שעליתם כיתה, תנסו.
הפעם אני מכניסה אתכם למגרש הביתי שלי, לראות איך עושים הכל בגדול, ועם המון סבלנות ואהבה. אז קדימה, לובשים כובעים, בגדי עבודה ומתחילים. היום אנחנו מכינים עוגת מוס אקסטרה קרנץ. עם מה מתחילים? עם הנוגת והשוקולד. מחממים אותם ואליהם זורקים לוז לוז קלוי. ככה זה מוסים, שכבה על שכבה. מה שבוסי כרגע עשתה זה את בסיס הדקואז ועל, אנחנו נמרח את השכבה עם הנוגת והשוקולד וגוזי הלוז. השלב הבא שלנו זה שכבת המוס, זו השכבה המרכזית של העוגה. אחרי שמזגנו את השכבה הזו, אנחנו נותנים לה להתקרר ולהתייצב טוב בפריזר כמה שעות, ואז אנחנו עוברים לדנה. דנה שמה את השכבה האחרונה, את הגנש שמצפה את העוגה. הגנש שלנו לא זקוק לעוד קירור בגלל שהעוגה קפואה, הוא בעצם מתייצב בבת אחת. יש לנו גנש, מה נשאר לנו? קישוט מהמם. שני מקרונים, שברי גוזי לוז, והעוגה מוכנה. רגע, פפיון. עוד יום של מוסים נגמר במפעל. יאללה חבר'ה, לפריזר. אז ראיתם את המוס במפעל, תבניות ענק, ליטרים של מוס. את העוגה הזו אני מוכרת בדרך כלל כעוגה משפחתית. הפעם החלטתי להגיש לכם אותה במיניאטורה. מתחילים עם הגנש, את הגנש כבר הכרנו, זה חבר כזה שצריך לנוח לילה במקרר, שמנת מתוקה על האש, מרתיחה, הפעם אני עובדת עם שתי קלחות, כי יש לי שני גנשים. אז 100 גרם שוקולד לבן, שוקלת, ו-100 גרם שוקולד מריר. אני משתמשת בשוקולד מקצועי, שמתאים גם למטבח הביתי. יש לי פעמיים 100 גרם, יש לי 100 מיליליטר שמנת מתוקה אל השוקולד הלבן, ו-150 אל השוקולד המריר. נותנת לזה דקה לעמוד, השוקולד יימס, ואז אני אוכל לטרוף אותו ביתר קלות ולא יהיו לי גושים. בקונדיטוריה, מה שאנחנו עושים כדי להמיס את כמויות השוקולד והשמנת האלה, שאנחנו עוטפים את כל הדוד הענק בניילון נצמד לכמה דקות, ואז נהיה בועת אוויר וחום, ואפשר באמת להמיס את זה כמו שצריך. ממש שוקו יצא לי. ועכשיו ללילה במקרר. הגנש במקרר, עכשיו אני מתקדמת עם התחתית. תחתית של חלבונים, אגוזי לוז, אני מתחילה עם החלבון, מקציפה אותו במיקסר עם סוכר בהדרגה, נתחיל עם החלבון. יש לי חלבונים מוקצפים, אני מוסיפה שתי כפות קמח לבן, מנפה. הניפוי מאוד חשוב בחלק הזה של המנה, כי המנה שלנו היא מנה באמת, כמו שאמרתי קודם, מיניאטורית. גם עכשיו את אגוזי הלוז אני מנפה, זו בעצם התחתית של המנה, תחתית סוג של מרנג כיפי כזה. אוקיי, תראו, בתוך המסננת תמיד תמיד יישארו לכם כל מיני חתיכות אגוזים שאותם אנחנו ממש לא רוצים בתוך שק הזילוף. אז הנה נמנענו מהם, ויש לנו את החלמון. נו, כל אלה ביחד. מקפלים מעט, וזהו, שק זילוף.
נכון שזה נראה כמות ממש פצפונת, אבל בגלל שהמנה היא עוד יותר קטנה, יצאו לנו המון יחידות, יצאו לנו משהו כמו 60 יחידות מהמתכון הזה, אם נעשה אותו בגודל שאני עשיתי. כמובן שאפשר לעשות אותו גם יותר גדול. פה אין לנו תבנית או משהו שיגביל אותנו בגודל, זה בעצם הכל עבודת יד. זהו, המסה מוכנה. מה שעכשיו אני רוצה זה לזלף אותה. הכי טוב לזלף מסת חלבונים על סילפת. סילפת זה כזה משטח סיליקוני, נוח לעבודה, כשהכל בעצם מתרומה ממנו. אני חותכת שק זילוף יחסית דק, ועכשיו אני מזלפת. מזלפת, אני בחרתי לזלף את המנה הזו בריבועים כאלה קטנים. אם לא הייתי מנפה את האגוזים, לא הייתי יכולה לעבוד בכזו קלות עם פתח כזה קטן בשק זילוף. את כל המתכונים תוכלו למצוא ממש עכשיו באפליקציה המתוקה שלנו. ואם יש לכם מתכונים שווים במיוחד, תשלחו ואולי תסקו בפרס. מתנת סכיני שף ווסטוף, תוצרת גרמניה. מסורת של חדות מאז 1814. ממרח לוטוס, בטעם עוגיות לוטוס. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. מתנת פלא שף. שוקולד למקצוענים מבית קרמית, שמתאים למטבח הביתי. ועכשיו 170 מעלות, משהו כמו 7 דקות בתנור, והמנה הזו מוכנה. מה שכן, בגלל שתנורים שלנו מאוד שונים, תסתכלו כבר אחרי 5 דקות, תראו אם הקצוות ישחימו, אז תוציאו החוצה. השכבה הראשונה, הבסיס מוכן, עכשיו לשלב הבא. השלב הבא זה בעצם שוקולד קראנץ'. סיר בן מרי עם מים מתחת. אפשר אגב את השלב הזה גם לעשות במיקרו, אבל תעמדו לידו. יש לנו 100 גרם שוקולד מריר שאני ממיסה, ביחד עם נוגת. מי שלא טעם נוגת, כדאי לטעום, כי זו מחית מדהימה שעשויה מאגוזים, מאגוזי לוז, וברגע שתתחילו לטעום אותה, תתמכרו. תקשיבו, אני לא מחובבות השוקולד, אבל הדבר הזה הוא מדהים. אני מנשנשת אותו חופשי, אפשר להכין אותו ביחד עם האגוזים. זה סוג של פרלין, שוקולד שהכנתם לבד בבית, לא קשור בכלל למנה הזו. זהו, השוקולד שלנו נמס. אנחנו מוסיפות את האגוזים. מערבבת, בגלל שיש לי כאן את הסיר הזה, ואני לא עובדת על השוקולד בבת אחת, אלא מורחת אותו, אני יכולה להשאיר את הסיר על האש. עכשיו הכנתי נייר אפייה, תבנית, ואני מורחת את השוקולד כאן. לשכבה דקה. כמה שיותר, אפשר לרדד גם בין שני ניירות אפייה. פשוט לעבוד על זה. כמה דקות עד שתגיעו לשכבה הרצויה. ועכשיו אני בעצם רוצה להכין לעצמי כל מיני פסים כאלה, שאחר כך אני אוכל לחתוך אותם בצורה נוחה ולהניח על הדיסקית הקטנה שהכנתי. אתם זוכרים את הדיסקית הפיצית? זה יבוא בדיוק מעל, אז פחות או יותר באותן פרופורציות, פשוט לעשות, לסמן לי פסים עם הסכין. אני משתמשת בסכין שף איכותית שנשארת חדה לאורך זמן כל פעם שאני משתמשת בה. זהו. עכשיו למקפיא. מה היה לנו? היה לנו תחתיות מרנג שנאפו בתנור, גנה שהכנו לילה לפני, שכבת שוקולד עם קראנצ'ים שקפואה. בואו נכין את הקישוט. שוב המסתי שוקולד, הבנתם איך ממיסים שוקולד, או בבין מרי, או במיקרו, בפולסים קטנים. העברתי אותו לסק זילוף קטן וחמוד,
וגזרתי לו גם פתח יחסית מאוד קטן. בואו נראה אם הפתח הזה מתאים לי. מתאים בהחלט לקישוט. נייר אפייה. שוקולד מריר או לבן או חלב. השוקולד הזה לא עבר שום תהליך של טמפור. לא צריך להשתגע, זו מנה ביתית. אפשר לעשות כל מיני סוגים של קישוטים, אפשר לעשות כאלה. נקודות חמודות שהופכות לפרח, אפשר לרשום את השם. אז קישוט יש לנו עוד רגע, אנחנו נשים אותו במקפיא לכמה דקות, ועכשיו אנחנו יכולים ללכת להרכיב את המנה שלנו. מה יש לנו? יש לנו את השוקולד קראנץ' הטעים הזה שאי אפשר להפסיק לאכול. הנה הקישוט שלנו, והנה הבסיס. מה נשאר לנו? הגנשים. את הגנשים, אגב, שישנו לילה במקרר, הקצפתי במיקסר, העברתי אותם לשני שקי זילוף, ועכשיו עוד פטנט. אני לוקחת שק זילוף אחד, חותכת אותו ושמה בו צנטר. אני בחרתי לשים הפעם צנטר כוכב. את שני השקי זילוף שלי חתכתי, ועכשיו את שניהם ביחד אכניס לתוך צנטר הכוכב. חשוב שזה יהיה ממש ביחד, כי אחרת הפטנט לא יעבוד. עכשיו אני נותנת נקודה קטנה של גנש, שהוא בעצם יתפוס לי את משטח השוקולד. עליו אני מניחה את משטח השוקולד באלכסון, או ישר, או אם הכנתם צורות אחרות, תשתעשעו לכם. מעל זה ספירלה של הגנשים שלנו. אגב, את המנה הזאתי חשוב ממש להרכיב רגע לפני ההגשה. בטח אם זה בקיץ הישראלי החם, השוקולד הזה יימס מהר מאוד בגינה שלנו. וזה גם נחמד, כי ככה עושים איזשהו ברייק, ואפשר אגב לתת לאיזה אורחת או לילדים לעזור בקישוט. שוקולד אין טעם מנצח אצלנו הישראלים. את זה כבר הבנו. בואו נוסיף את זו לאוסף הפרטי שלנו, נימוכה, רכה ושוקולדית במיוחד. אפשר להכין אותה בתבנית אינגליש, או לשדרג אותה, לחתוך אותה, לצפות אותה מעל, עם ציפוי מושחת במיוחד. זהירות זה ממכר. אנחנו מתחילים בגנש, זוכרים אותו? את החבר הזה שאני ממש אוהבת להשתמש בו גם במתכון הקודם, אז עכשיו שוב מתחילים בו. אנחנו מכינים את הגנש, הפעם עם קטע. גנש שוקולד. עם ממרח בטעם שוקולד, שזה השדרוג שלו הפעם. 4 כפיות ממרח. אני משתמשת בקרם מובחר, בלי כולסטרול. זה משדרג לי את הגנש הפעם. אמרנו, עוגה שוקולדית במיוחד, נכון? אז באמת, לכל חובבי הז'אנר, זו העוגה בשבילכם. מה צריך? הבנו. להרתיח את השמנת, לשפוך אותה מעל, לתת לשוקולד כמה דקות, להתחמם. ועכשיו אנחנו עוברים לעוגה, הכנת העוגה. זה בעצם יהיה הקישוט שלנו, הגנש, ועכשיו הכנת העוגה. אנחנו מתחילים עם ביצים. אגב, את העוגה הזו אפשר לעשות או במיקסר או ביד. נעשה אותה הפעם ביד. עוגה בקערה. ביצים. סוכר. צורפים. ככה קצת עד להמסת הסוכר.
חמאה ושוקולד. המסתי מראש במיקרו. אותם אני שופכת לתוך תערובת הביצים. את העוגה הזו אני אוהבת לשדרג באלכוהול, למרות שהיא שוקולדית שוקולדית, שיהיה בה עוד איזה קטע. אז אייריש קרים, ליקר שוקולד, מי שאוהב לכיוון התפוזי, קוואנטרו, אפילו מנטה. אבל זה באמת הטאץ' שאתם תכניסו לעוגה. ואפקת קקאו. בואו נראה מה קורה עם הגנה שלי. אני יכולה להתחיל לערבב אותו. מהליבה, כלפי חוץ, בתנועות מעגליות. שימו לב מה קורה. השמנת נצבעת בשוקולד. את הגנש הזה אני אשים לנוח שעתיים במקרר, לא יותר, כי אני רוצה לזלף אותו. בדרך כלל בגנשים אני רוצה להקציף אותם, ולכן אני נותנת להם כמה שעות טובות או לילה במקרר. הפעם שעתיים יספיקו, תכף תראו איך אני אעבוד איתו. אוקיי, חזרתי לעוגה, אני צריכה חצי כוס קמח תופח. קמח תופח כבר מכיל בתוכו את חומרי ההדפחה כך שאין צורך להוסיף אבקת אפייה, אנחנו נקבל עוגה אוורירית ותפוחה. בגלל שחומר ההדפחה כבר בפנים, אני לא אתן לעוגה הזו לעמוד. עכשיו אני מתיזה על התבנית, תרסית שמן בטעם חמאה. מינימום שמן, מקסימום טעם, ושופכת את המסה אל התבנית. זהו, העוגה שלי בתבנית. עכשיו התנור שלי חם, 160 מעלות. משהו כמו 40-50 דקות, תבדקו אותה אחרי 40 דקות ותראו מה קורה. העוגה שלי מוכנה, עכשיו אני אשלוף אותה מהתבנית, נתתי לה קצת להתקרר כמובן, אי אפשר לשלוף עוגות חמות, אחרת הן מתפרקות. אוקיי. כרגע מה שקיבלנו זו עוגת שוקולד, טעימה במיוחד, פחושה רגילה. עכשיו נעלה אותה כיתה. סכין משוננת, חותכים את העוגה באמצע. תנסו לשמור על גובה זהה בעת החיתוך. אוקיי, קיבלתי שתי עוגות. אם אתם רוצים, אתם יכולים ליישר גם את החלק הזה. עכשיו נניח את העוגה על צלחת ההגשה. עוגה שוקולדית במיוחד, כבר אמרנו. אני לוקחת את הממרח. הנה אקסטרה אקסטרה שוקולד. מורחת אותו עם פלטה. ככה. יופי. עכשיו, הגנש הוא במצב אידיאלי לעבוד איתו. לא צריך להקציף ולא כלום. עכשיו אנחנו נזלף גבעות יפות, יפות של שוקולד. משהו שנראה כמו טראפלים כאלה. אז זהו, העוגה שלנו מוכנה. בעצם קיבלנו שתי עוגות. עשינו אחת, קיבלנו שתיים, שזה מאוד נחמד. ועכשיו אנחנו נאבק באפקת קקאו, והעוגה שלנו מוכנה להגשה. זהו
זה, היום באמת עליתם כיתה, ותודו שהיה כיף. הכנו עוגות הדרים אישיות עם הפתעה אדומה בפנים. הכנו מיני קרנצים, שוקולדים בשני צבעים, ופחושה שוקולד, שהפכנו אותה למפונפנת, ותודו שהיה פשוט לאפות. ביי בינתיים, נתראה.